90% מהאוכלוסייה קונים נדל"ן, אבל רק 10% באמת מתעשרים ממנו. יש 4 כללים שצריך ללמוד אותם כדי באמת להתעשר מנדל"ן. הכלל הראשון הוא תכנון פיננסי נכון. חייבים להבין באמת את התכנון הפיננסי שאיתו אתם באים להשקיע. שיש לכם תוכנית מסודרת, פיננסית, שאתם נכנסים איתה להשקעה. 2. הלוקיישן שבו תקנו את ההשקעת נדל"ן שלכם. אתם חייבים להבין שיש פיתוח תשתיות אמיתי בסביבה, שתהיה גדילה משמעותית באזור, וככה גם ההשקעת נדל"ן שלכם באמת תהיה רווחית. 3. דעת להתמנף כמו שצריך. לקחת כסף מהבנקים בצורה נכונה, על הדופק, יודעים איזה הלוואה אתם לוקחים בתנאים הכי טובים, וגם בסוף באמת לוקחים אותה. 4. רשת קשרים חזקה. יכולים באמת להגיע לעסקאות נדל"ן הכי טובות שיש, ונעזרים גם באנשי מקצוע שבאמת יש להם ידע וניסיון בתחום הזה, ככה אתם תהיו משקיעי נדל"ן מה10% שבאמת מתעשרים מהשקעות נדל"ן שלכם. אז אם אתם באמת רוצים להשקיע חכם, זה לא מזל, זה ידע.